טוב, בואו ננסה להבהיר לעצמנו איך נתקן. בואו ננסה להבהיר לעצמנו איך לתקן את הרמאות הזאת שבהחלפת המשתנים, ובואו ננסה קודם כל להבין מה פשר התיקון שיש במשתנה אחד. אז בואו נזכר, במשתנה אחד החוק היה זה, שאם יש לכם x, או נגיד u, שווה לפונקציה של x, אתם עושים אינטגרל x שווה ל-a עד b של איזושהי פונקציה של x dx. החוק אמר את הדבר הבא, זה אינטגרל u עובר בין, באותו תחום, כלומר בין ה-u שמתאים ל-a ל-u שמתאים ל-b של הפונקציה, הפעם במונחים של u. זאת אומרת, אם x הוא פונקציה של u, אז גם, אם u הוא פונקציה של x, אז גם x הוא פונקציה של u. וכאן לא כתבנו du, אלא היה איזשהו גורם מתקן. הגורם המתקן היה dx ל-du, du, וזה מאוד קל לזכור, אמרנו, בגלל זה שזה כאילו מצטמצם. du, אם du מצטמצם, אז יוצא כאן ה-dx הזה. מה פשר גורם התיקון הזה? תסתכלו, אנחנו כאן עוברים על פני הפונקציה, בואו נחשוב על זה במונחים של סכומי רימן. אנחנו עוברים על פני הפונקציה ומסכמים את השטחונים האלה. כל אחד מהם זה דלתא x כפול גובה הפונקציה. כאן אנחנו עוברים עם, כאן זה עם x. כאן אנחנו עוברים עם u. הפונקציה נשארת אותה גובה, כן? אותו גובה של פונקציה. אלא מה? שכאן, אם יש לי כאן דלתא x, זה עבר לאיזשהו דלתא u. עכשיו, מה היחס בין דלתא u לדלתא x? דלתא u, אני חושב שכולם יודעים, דלתא u חלקי דלתא x זה פחות או יותר הנגזרת של u לפי x. נכון? דלתא u חלקי דלתא x זה du ל-dx. אז דלתא u זה du ל-dx כפול דלתא x. אז אם הייתי כותב כאן את האינטגרל, אם הייתי כותב כאן את האינטגרל עם דלתא u, אז הייתי טועה, כן? אני רוצה לסכם את דלתא x כפול הפונקציה. אם אני מסכם את דלתא u כפול גובה הפונקציה, אז טעיתי. למה? כי במקום דלתא x כתבתי דלתא u. כלומר, כפלתי בגודל הזה. אני צריך לפצוץ את זה, לתקן את זה. איך אני מתקן את זה? אני צריך בכלל לחלק בזה. מה זה לחלק ב-du ל-dx? לכפול ב-1 חלקי du ל-dx, אבל 1 חלקי du ל-dx זה dx ל-du. אוקיי? אז אני צריך לפצות על הגורם הזה שהופיע לי כאן כשאני עושה את האינטגרל, אני צריך לפצות עליו בלכפול באחד חלקיו, ואחד חלקי זה, זה זה, dx ל-du. אוקיי? עכשיו בואו נסתכל מה קורה בשני משתנים. בואו עכשיו חוק לאינטגרציה עם החלפת משתנים בשני משתנים. נגיד שאני רוצה לעשות את האינטגרל על פני איזשהו תחום D של איזושהי פונקציה dx dy, ונניח, אז רוצים לחשב
ונניח ש-X ו-Y נתונים על ידי, אני יכול להחליף משתנים, יש לי שני משתנים, X שווה ל-X של U ו-V, ו-Y שווה ל-Y של U ו-V. למשל, בדוגמה שהיה לנו קודם, היה לנו U היה R ו-V היה תטא נגיד, אז למשל, בדוגמה שלנו, אז היה R קוסינוס תטא ו-R סינוס תטא. כמובן אפשר לחלץ, לא תמיד אפשר לחלץ, אבל נגיד במקרה הזה אפשר לחלץ. אפשר למצוא את U כפונקציה של X ו-Y, ואת V גם כן כפונקציה של X ו-Y. עכשיו בואו נסתכל במישורים U, V ו-X, Y. יש לי כאן איזשהו תחום, D. וכל נקודה כאן, X, Y, יש לה ה-U, הנקודה U מתאים ו-V מתאים. כן? יש לה כאן הנקודה, בואו נכתוב את זה מפורש, U, X, Y ו-V, X, Y. זאת אומרת, כל נקודה כאן עוברת לנקודה כאן. אז התחום כאן יעבור לאיזשהו תחום, אולי תחום משוגע, כאן. דיפסיק. אם אתם רוצים לחשוב על דוגמה, תיזכרו בדוגמה של הקואורדינטות הכדוריות, הקוטביות. אז כאן היה לנו במישור XY העיגול, עבר ל-R ותטא למלבן הזה. במקרה זה, זה היה יותר פשוט מכאן. אוקיי? אגב, החוק שלנו יהיה בדיוק זה, אנחנו נרצה שהתחום כאן יהיה יותר פשוט מאשר התחום כאן. אוקיי, ועכשיו אנחנו רוצים לכתוב ככה. האינטגרל על פני D של הפונקציה שלנו אני רוצה שזה יהיה אינטגרל על פני D פסיק של הפונקציה של X ו-Y אבל X ו-Y תלויים ב-U ו-V אז בסופו של דבר הפונקציה תהיה תלויה ב-U ו-V DU DV ותשאירו כאן רווח. אני לא השארתי כאן מספיק מקום. תשאירו כאן רווח קצת יותר גדול. אני רוצה לעשות את האינטגרציה כאן, על פני D פסיק, של F, DU, DV, אבל בדיוק כמו במשתנה אחד, יהיה כאן איזשהו גורם מתקן, גורם מפצה. כאן איכשהו הייתה רמאות, ולעבור מכאן לכאן יש אותו סוג של רמאות כמו במשתנה אחד. וכמו במשתנה אחד, יש כאן איזשהו פיצוי, איזשהו תיקון. ומה שאני רוצה מכם זה שנחשו איזה תיקון. מה יופיע כאן? ניחוש פרוע, כן. מישהו כאן... מישהו כבר, הניחוש הגרדיאנט הוא ניחוש טוב למחצית השאלות מחצית השאלות בקורס, אבל במקרה הזה היה קוביאן, שהתשובה הנכונה למחצית השנייה היה יותר נכון. היה קוביאן. איזה היה קוביאן? יש שני הקוביאנים, יש DXY ל-DUV, ויש DUV ל-DXY. מי בעד DXY ל-DUV? אני רוצה לכתוב כאן, לכפול ב dxy ל-duv או duv ל-dxy. זה או זה? למה? מה? למה?
זה דומה למשתנה אחד. תסתכלו. קל מאוד לזכור את זה, כי זה כאילו מצטמצם. זה כבר קצת פחות מצטמצם יפה מאשר במשתנה אחד, אבל תחשבו שזה כאילו מצטמצם עם זה, ומה שנשאר זה dx, dy. אוקיי? זה נראה קרוב לצמצום. ו-dx, dy זה מה שצריך להופיע כאן. אוקיי? זה החוק. אז בואו קודם כל, לפני שנסביר את החוק הזה, בואו נבדוק את זה בדוגמה שרימינו בה, ונראה אם הגורם המתקן הזה באמת יעזור. אז שטח מעגל. אז אמרנו שאנחנו נמצאים במישור XY, ואנחנו רוצים לעשות, יש לנו כאן את התחום הזה, X בריבוע ועוד Y בריבוע קטן שווה מ-1, ואנחנו רוצים לעשות את האינטגרל על פני D, התחום הזה, של, אני רוצה לעשות שטח של המעגל, זה פשוט אינטגרל של 1. שטח זה אינטגרל של 1. ואמרנו שזה אינטגרל על די פסיק של, עכשיו צריך להיות היעקוביאן, צריך להיות האחד הזה, היעקוביאן dxy ל-duv, r ותטא הפעם, כן. dr, d תטא. אוקיי, עכשיו אנחנו יודעים מה זה די פסיק. זה כל הארים והתטות. r הולך בין 0 ו-1, ותטא הולך בין 0 ל-2 פאי. זאת אומרת, זה אינטגרל. בואו נעשה דיטטה. מקובל לעשות דיטטה קודם, זה, יש לזה סיבות. אז תטא הולך בין 0 ל-2 פאי, ו-R הולך בין 0 ו-1, dr, כפול הגורם המתקן, dxy ל-dr תטא. בואו נעשה את זה עוד פעם אחת כדי להזכיר לכם. אז x זה r קוסינוס תטא, y זה r סינוס תטא. בואו נזכיר לכם מה זה היעקוביאן, זה מה שאני רוצה להזכיר לכם. dxy ל-dr תטא, זה הדטרמיננט הזה, אני כותב כאן את dx ל-dr, dx ל-d תטא, dy ל-dr, dy ל-d תטא. זה לא משנה אם הופכים כאן את הסדר, זאת אומרת, כאן, העיקר שבשורה הזאת יהיה dx'ים, ובשורה הזאת יהיו dy'ים, או אפשר שבעמודה הזאת יהיו dx'ים, ובעמודה הזאת יהיו dy'ים, זה לא משנה. אוקיי, dx ו-dr זה קוסינוס תטא, dy ל-d, dx ל-d תטא זה מינוס r סינוס תטא, dy ל-dr זה סינוס תטא, dy ל-d תטא זה r קוסינוס תטא. יש לנו כאן r כפול קוסינוס בריבוע, פלוס r סינוס בריבוע, שזה פשוט r. היעקוביאן בקואורדינטות קוטביות הוא פשוט ומיוחד, זה R. אז בואו נחזור הנה. אני צריך להציב כאן את ה-D
dxy ל-dr תטא, שבמקרה שלנו זה r. וזהו. ועכשיו, אם לא רימינו עוד פעם, אז זה צריך לצאת בסדר. אוקיי, אינטגרל מ-0 עד 1 של dr כפול r זה r בריבוע. אז 0 עד 2 פאי d תטא, וכאן זה 4 ריבוע חלקי 2. אני צריך להציב את זה בין 0 ו-1. מציב את זה ב-1, יוצא לי חצי, יוצאים כאן זה 0, זאת אומרת זה אינטגרל של חצי מ-0 עד 2 פאי. אינטגרל של מספר קבוע זה פשוט אורך הקטע כפול הקבוע הזה. 2 פאי כפול חצי זה פאי. זה כבר הרבה יותר טוב מהתוצאה הקודמת, כן? השטח של המעגל הזה הוא באמת פאי, הוא לא 2 פאי. אז זה עובד. בואו נעשה עוד דוגמה אחת. בואו נעשה נפח של כדור. ושוב, לשם פשטות, נעשה את זה ברדיוס אחד. זאת אומרת, x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד z בריבוע קטן שווה מ-1. בואו קודם כל, בכדי שתדעו להעריך את הקואורדינטות הקוטביות, נעשה את זה ב-x, y, z, ותראו שזה לא כל כך טריוויאלי. אפשר לעשות את זה כמובן, אבל זה לא ממש... האינטגרלים שיוצאים הם לא ממש כיפים. איך עושים את זה? אני... מה שאני אעשה כאן בשביל לעשות מישור x, y, אני אבוא על פני... רק על פני x ו-y, ולכל x ו-y אני אסתכל על z כפונקציה של x ו-y, אז יש לי כאן z שווה לשורש 1 מינוס x בריבוע מינוס y בריבוע. זה החלק העליון. ויש לי גם z שווה למינוס שורש 1 מינוס x בריבוע מינוס y בריבוע, זה החלק התחתון. של הכדור. אוקיי? Okay. עכשיו, מה הגבולות של x ו-y כאן? x ו-y עוברים כאן כשה-z הזה, z בריבוע, איננו יכול להיות קטן מ-0. זאת אומרת, ה-z בריבוע שווה ל-0, זה הכי פחות שזה יכול לקבל. זאת אומרת, x בריבוע ועוד y בריבוע... שזה 1 מינוס z בריבוע, הרי z בריבוע גדול שווה מ-0, אז 1 מינוס z בריבוע זה קטן שווה מ-1. זאת אומרת, התחום כאן זה העיגול הזה. כלומר, x בריבוע ועוד y בריבוע קטן שווה מ-1. ועכשיו, לכל, אני צריך לעבור על פני העיגול הזה, ו... לעשות את הנפח של התחום הזה בין z שווה למינוס לבין z שווה לפלוס. הדרך הכי טובה לעשות את זה, זה לעשות בין 0 לשורש, ואחר כך לכפול ב-2, לחצות את הכדור לשני חלקים, כן? לחצות אותו באמצע כאן, ולחשב את הנפח של החלק העליון, חצי העליון, ולכפול ב-2. אז הנפח הוא זה. זהו התחום שלנו, זה האינטגרל על פני d של שורש 1 מינוס x בריבוע מינוס y בריבוע dx dy. מה זה יחשב לי? זה יחשב לי את החלק העליון של הכדור. אוקיי? ואם אני רוצה את הנפח כולו, זה כפול 2. איך עושים את זה? אני רוצה לעבור על פני כל התחום הזה, אז y הולך בין מינוס 1 ל... x הולך בין מינוס 1 ל-1, ולכל x אתם עוברים בין כאן לכאן, זאת אומרת, הנפח
זה אינטגרל x הולך בין מינוס 1 ל-1, y לכל x נתון הולך בין מינוס שורש 1 מינוס x בריבוע לשורש 1 מינוס x בריבוע, שורש 1 מינוס x בריבוע מינוס y בריבוע. אם מישהו חושב שזה ממש כיף לחשב את האינטגרל הפנימי כאן, שיקום, אפשר. אבל זה צריך לעשות כאן החלפת משתנים, ולא נעימה במיוחד. אוקיי, אז בואו נעשה את זה עכשיו, את אותו דבר בקואורדינטות קוטביות, ותראו שזה יוצא פשוט. אז בקואורדינטות קוטביות אנחנו נעשה שוב את אותו טריק, נחצה את הכדור לשניים ונחשב נפח של חצי כדור ונכפול בשניים. אז יש לי שני האינטגרל על פני המעגל של שורש 1 מינוס x בריבוע מינוס y בריבוע, אבל בקואורדינטות קוטביות מה זה x בריבוע ועוד y בריבוע? לא, לא, לא. אתם זוכרים בקואורדינטות קוטביות, x שווה ל-r קוסינוס תטא, ו-y שווה ל-r סינוס תטא, אז x בריבוע ועוד y בריבוע זה r בריבוע. זאת אומרת, זה אינטגרל של שורש 1 מינוס r בריבוע. dx dy. על פני d. בינתיים. כן, ואני צריך להכפיל עוד את השניים הזה. אוקיי, ומה החוק שלי אומר? שזה אינטגרל בתחום החדש. התחום החדש, תטא הולך בין 0 ל-2 פאי. תטא הולך בין 0 ל-2 פאי. R הולך בין 0 ל-1. יש לי את הפונקציה הזאת, שורש 1 מינוס r בריבוע, dr dθ, כן, יש עוד השניים הזה ששכחתי, וגם האינטגרל הזה הוא לא ממש כיפי. טוב, צריך לעשות את החלפת משתנים. אבל יש לי מזל כאן, שכחתי משהו. את היעקוביאן שכחתי. אני צריך לכפול כאן עוד ב-dx. y ל-dr תטא, שמקרה הזה זה r, וזה כבר הופך את האינטגרל הזה לפשוט, כי זה הנגזרת של זה. אוקיי? אז זה שווה לשני אינטגרל dθ, 0 עד 2 פאי. האינטגרל הזה, dr, סליחה, dr dθ מיותר כאן, כן? כי כבר כתבתי אותו. האינטגרל הזה, dr, זה פשוט, זה אינטגרל של שורש, שזה 1 מינוס r בריבוע בחזקת 3 חצאים. נכון? כפול 2/3, בכדי שכשאני גוזר את זה, אני מקבל 3 חצאים כפול 1 מינוס 4 ריבוע. אני לא רוצה את השלושה חצאים, אז אני כופל ב2/3. יש לי כאן, בנגזרת הפנימית של זה, זה מינוס 2R, שזה בדיוק מה שיש לי כאן. אבל יש לי עוד מינוס 2 שאני לא רוצה, אז זה כפול מינוס חצי. בסדר? האינטגרל של זה, זה מה שכתוב כאן. אני רק עוד צריך לכתוב בין 0 ל-1. עוד פעם, למה? כי האינטגרל של שורש, שורש זה חזקת חצי. אינטגרל של חזקה זה חזקה אחת יותר.
אז אינטגרל של חזקת חצי זה חזקת שלושה חצאים. חצי ועוד אחד. שלושה חצאים. זה זה. עכשיו, בואו נראה מה קורה כשאני גוזר את זה. כשאני גוזר את זה, אז נגזרת, הנגזרת של משהו בגובה אלפא, זה אותו משהו בגובה אלפא פחות אחד, אבל כפול החזקה. כפול שלושה חצאים. אז אני צריך לכפול בשני שליש כדי שזה ייעלם. עכשיו, אבל יש גם נגזרת פנימית. הנגזרת הפנימית זה מינוס שני R. מינוס שני R זה טוב, בגלל ה-R הזה בדיוק. אבל המינוס שניים זה לא מה שרציתי, אז אני כופל במינוס חצי. זה בדיוק, תגזרו את זה ותראו שזה זה. אתם צריכים להיות מסוגלים לזהות שזה כמעט נגזרת. אם אתם רוצים, תכפלו כאן במינוס שני R ותכפלו במינוס חצי, ותראו, זה הנגזרת הפנימית של זה. מינוס שני R זה נגזרת של 1 מינוס 4 ריבוע. ואז אפשר לעשות את האינטגרל של זה, שזה חזקת שלושה חצאים כפול שני שליש. אוקיי. זה נעלם. את השליש אני אוציא, אז זה שני שליש. אינטגרל D תטא. עכשיו שימו לב כאן לדבר חשוב. מה שלא יצא לי כאן, זה לא יהיה תלוי בתטא. נכון? מה שיש בפנים זה דבר שלא מכיל תטא. אז זה אינטגרל די תטא של משהו, של קבוע. ואינטגרל של קבוע בין שני גבולות זה פשוט שני פאי כפול הקבוע הזה. יודעים את זה? שאינטגרל בין 0 לשני פאי של איזשהו קבוע זה פשוט שני פאי כפול גודל הקבוע. אז זה שני פאי כפול הקבוע שיצא לי כאן. עכשיו מה הקבוע? אני אציב R שווה ל-1. אני אקבל 0. אני אציב R שווה ל-0, אני אקבל 1 כאן, 1, ויש לי כאן את המינוס הזה, אז זה מינוס מינוס 1. לא, אבל יש לך שליש, אז זה שליש והוצאתי, החוצה. אוקיי? אז זה מינוס מינוס 1, אז זה כפול 1. אוקיי? ב-R שווה ל-0, אז אני מקבל, כנראה אני צריך להחסיר את R שווה ל-0. אני מקבל מינוס 1, אבל יש לי כבר מינוס, אז זה פלוס 1. אז זה 4/4 פאי, וזו כנראה הדרך הנכונה לחשב את הנפח של כדור, לא בקורדינטות XY. טוב, בואו ננסה לשכנע אתכם עכשיו שמטא יעקוביאן זה מה שצריך להופיע. אז תסתכלו. יש לנו כאן D. יש לנו כאן, נקרא לזה דיפסיק. כאן זה במישור XY. וכאן זה מישור UV. אני רוצה להראות לכם שהקוביאן זה משהו, זה הגורם המכפיל המתקן שצריך להופיע. אגב, אני קצת סיבנתי, אני כל הזמן ער לעובדה שאני צריך להזכיר לכם. טעיתי שם בנוסחה, זה לא היה הקוביאן, זה ערך המוחלט של הקוביאן. בואו נתקן את זה. אינטגרל של f dx dy אינטגרל של f du dv כפול dx y לdu v כפול הערך המוחלט של היעקוביאן. לא. היעקוביאן יכול להיות שלילי, אבל הוא לא, אנחנו לא רוצים אותו שלילי. אנחנו רוצים אותו חיובי. אז בואו נספר לכם מה הסוד של היעקוביאן. הסוד הוא זה. נגיד שאני אקח כאן, איך אני מחשב אינטגרל? אני מחלק את התחום הזה, לפחות כשזה היה מלבן. הרי הגדרתי את האינטגרלים בהתחלה לידי מלבנים. חילקתי אותו לכל מיני מלבנים קטנים, כן? שכאן זה דלתא X ודלתא Y.
אז לקחתי איזשהו מלבן קטן, דלתא x, דלתא y, כפלתי בפונקציה בנקודה, נגיד שזה נקודה m, בנקודה m, וסיכמתי על פני התחום. זוכרים? ככה חשבנו אינטגרל. לקחנו סכומי רימן, סכום רימן זה סכום של דלתא x, דלתא y, כפול הפונקציה בנקודה m, ועשיתי סכום על פני הרבה כאלה. עכשיו בואו נראה מה קורה כאן לנקודות של המלבן הזה כשמגיעות הנה. אני טוען את הדבר הבא, שאם המלבן הזה מאוד קטן, אז הנקודות המתאימות לזה, תסתכלו, זה איזושהי נקודה, בואו נקרא לה x0, y0. אז בנקודה הזאת זה מתאים לנקודה u0, כש-u0 זה u של x0, y0, ו-v0. v0 זה v של x0, y0. אוקיי? אז הנקודה הזאת עברה לנקודה הזאת. הנקודה הזאת עברה לאיזושהי נקודה אחרת. הנקודה הזאת עברה לאיזושהי נקודה אחרת. עכשיו אני טוען, אני לא רואה את זה בינתיים, נראה את זה קצת אחר כך, שאם המלבן הזה מאוד קטן והפונקציה היא טובה, דיפרנציאבילית, אז לאן תעבור הנקודה הזאת, מישהו רוצה לנחש? אז בואו אני אסביר לכם. פונקציה דיפרנציאבילית זה פונקציה שכש-x'ים ו-y'ים זזים מעט מאוד, היא נראית כמו פונקציה ליניארית. זוכרים את הנוסחה לפונקציה דיפרנציאבילית? זה נוסחה ליניארית כזאת, נכון? עכשיו, נגיד שיש לכם טרנספורמציה ליניארית, שמעבירה בצורה ליניארית את ה-x ו-y ל-u ו-v, אז למה היא תעביר מלבן? לא כמעט מלבן. טרנספורמציה ליניארית מעבירה מלבן ל... מקבילית. למה? כי מעבירה את הקטע הזה לקטע, לאיזשהו קטע כזה, את הקטע הזה לאיזשהו קטע הזה, כזה, ואת הסכום שלהם, שזה הקטע הזה, היא מעבירה, טרנספורמציה ליניארית מעבירה סכום לסכום. אז היא מעבירה את הסכום שלהם לסכום של שני אלה, והסכום של שני אלה זה זה. עכשיו שימו לב, אני מצייר את זה כאן בקנה מידה ענקי, כן, אבל הכוונה שלי, סליחה? הכוונה שלי היא כאן שהמלבן הזה מאוד קטן, זה צריך לראות בעצם מין דברים כאלה כאן, כן? אבל ציירתי לצורך העניין מקבילית. אוקיי? עכשיו תסתכלו. האינטגרל כאן שווה לסכום רימן. סכום רימן זה, האינטגרל זה הגבול של סכומי רימן. סכום רימן זה סכום של כאלה, של דלתא x, דלתא y, כפול הפונקציה. אוקיי? עכשיו אני עובר הנה, ובמקום המלבן עכשיו יש לי כאן את המקבילית. ובמקום הדלתא x, דלתא y, יש לי פתאום שטח של מקבילית. בואו נקרא למקבילית הזאת P, אולי P פסיק, כי היא במישור של D פסיק, אוקיי? אז יש לי כאן איזשהו שטח של מקבילית. ועכשיו בואו אני אגיד לכם את החוק. שטח המלבן במישור xy, כאן המלבן הזה במישור xy, השטח שלו זה דלתא x, דלתא y. השטח של p פסיק, השטח של p פסיק זה במישור UV, השטח הוא דלתא X, דלתא Y, כפול
DUV ל-DX DY. זה אנחנו נראה. אבל בכל מקרה, זה מה שקורה כאן. זה התופעה שקורית כאן. זאת אומרת שהיחס בין שני השטחים האלה, זה היחס בין השטח הזה לשטח הזה, זה DUV ל-DXY. נראה את זה אחר כך. סליחה? תהיתי משהו? יש כאן D מיותר, כן. DUV ל-DXY, כן. זאת אומרת, זה גדול מזה פי זה. זה היחס בין השטחים. עכשיו, כשאני מסכם סכום רימן כאן, אני כותב דלתא X דלתא Y כפול הפונקציה. אם אני מסכם את הסכום רימן כאן, ואני כותב זה כפול השטח של המקבילית, אם אני כותב את הסתם אינטגרל כאן, אני אכתוב שטח, אני מחלק נגיד למקביליות, גם זה מותר לי, בסכום רימן, זה שחילקתי למלבנים זה רק לנוחות. נגיד שאני מחלק כאן למקביליות, וכותב כאן שטח המקבילית כפול הפונקציה, שטח המקבילית כפול הפונקציה. אז לא קיבלתי מה שיש כאן, אלא עם פקטור של רמאות. מהו הפקטור של רמאות? בכל מקום אני מרמה פי זה. אני רציתי שטח המלבן כפול הפונקציה. אם אני עושה כאן את האינטגרל בלי פקטור מתקן, אני מרמה. באיזה פקטור? בפקטור הזה. אני חייב איזשהו פקטור שיתקן את זה. מהו הפקטור שמתקן את זה? 1 חלקי זה. אבל זוכרים מה זה 1 חלקי זה? 1 חלקי היעקוביאן הזה זה היעקוביאן ההפוך, DXY ל-DUV. זוכרים למדנו שהיעקוביאן DUV ל-DXY זה 1 חלקי DXY ל-DUV. אז לכן נחוץ פקטור מתקן שזה 1 חלקי DUV ל-DXY, ו-1 חלקי DUV ל-DXY זה DXY ל-DUV כפי שלמדנו. כן? למדנו שיעקוביאנים הפוכים זה לזה. אני לא רוצה להמשיך עם זה כאן, כי זה מספיק תיאוריה לשיעור אחד. נחזור לזה, נעשה את החשבון הזה, זה חשבון פשוט, נעשה אותו בפעם הבאה. בואו נעשה איזה דוגמה אחת קטנה, בשביל שתבינו שקורדינטות קוטביות זה לא ה... חילוף משתנים היחיד שמשתמשים בו. אז בואו נעשה דוגמה לאינטגרל כפול, ואינטגרל כפול מסוג פשוט במיוחד, שטח. אני פשוט אחשב שטח של משהו. אחשב את השטח הכלוא בין הקווים הבאים. xy שווה ל-1, xy שווה ל-2, y שווה ל-2x, y שווה ל-x. או 3x, נעשה שיהיה לנו יותר. כן, y שווה ל-3x. בואו נראה מה זה. xy שווה ל-1 זה פרבולה, היפרבולה. xy שווה ל-2 זה גם כן היפרבולה, אבל קצת יותר רחוקה. y שווה ל-2x זה קו מסוים, ו-y שווה ל-3x זה קו אחר. שובר דרך הראשית. ואני רוצה לעשות את חישוב השטח הזה. טוב, חישוב שטח אפשר לעשות על ידי אינטגרל רגיל, לא צריך אינטגרל כפול, אבל תסתכלו כאן לאיזה צרות אנחנו ניכנס אם נתחיל לחשב כאן על ידי אינטגרל רגיל. אנחנו נצטרך קודם כל למצוא את הנקודות האלה, את ארבע הנקודות האלה,
ואחר כך אנחנו נצטרך לחלק לשלושה תחומים. לעשות את השטח של זה, ועוד השטח של זה, ועוד השטח של זה. לא נורא. לעומת זאת, אילו היה לנו כאן לא שטח, אלא אינטגרל כפול של איזושהי פונקציה אחרת, אז באמת היינו נכנסים כאן לצרות. אז מה עושים כאן? איזה משתנים כדאי לקחת? לאיזה משתנים כדאי לעבור? אז קודם כל כדאי לכתוב את האינטגרל כאינטגרל של 1, כן? dx, dy. אבל תסתכלו, איזה משתנים כאן יהפכו את התחום הזה לתחום פשוט במיוחד. אז תזכרו, תחום פשוט, הכי פשוט שאפשר באינטגרלים, זה מלבן. משתנה אחד עובר בין קבוע לקבוע, ומשתנה שני עובר בין קבוע אחר לקבוע אחר. ואז פשוט אנחנו עוברים מכאן עד כאן, ולכל אחד עוברים מכאן עד כאן. זה הכי פשוט. אז מי יהיה U כדי ש... XY. ומי יהיה V? אז תסתכלו, U עובר כאן בין 1 ל-2. בתחום הזה. ומי יהיה V כדי שגם כן משהו יעבור בין משהו למשהו פשוט. y חלקי x, אז v עובר כאן בין 3 לבין 2. אוקיי. אז האינטגרל שלנו זה אינטגרל על פני המלבן, בואו נכתוב את זה כבר, u שווה ל-1 עד 2, v הולך בין 2 ו-3 dv, אבל קודם היה לנו אינטגרל של 1 dx dy, עכשיו אנחנו צריכים את dxy ל-duv, כדי שה-duv הזה כאילו יצטמצם עם ה-dudv ויתקבל באמת dx dy, כמו שכאן. ליתר ביטחון נוסיף כאן את הערך המוחלט, כי לא תמיד זה יוצא חיובי. אגב, למה זה צריך להיות שם ערך מוחלט? כי זה, הדבר הזה זה היחס בין השטחים. ויחס בין שטחים, שטח זה גודל חיובי. אז יחס בין שני דברים חיוביים צריך להיות מספר חיובי. אוקיי, אני צריך לחשב את זה. יש לנו בדיוק זמן לא לעשות את זה, אז ייתכן... כי זה קצת מסובך, זאת אומרת, צריך לחלץ את x ו-y כפונקציה של u ו-v. אולי נמשיך בזה בפעם הבאה, נראה.